שלום לכם, תלמידי מדעים. היום נדבר על משהו מרתק שקורה סביבנו כל הזמן, מצבי צבירה. כל חומר בעולם יכול להופיע בשלושה מצבים שונים. הם נקראים מוצק, נוזל וגז. בואו נבין מה ההבדל ביניהם. תחשבו על קוביית קרח. היא קשה, יש לה צורה קבועה, והיא לא משנה אותה בקלות. זהו מצב מוצק. החלקיקים שלה צפופים ומסודרים. עכשיו, תחשבו על מים בכוס. המים זורמים, הם מקבלים את צורת הכוס, ואפשר לשפוך אותם. זהו מצב נוזל. החלקיקים שלהם קרובים אך יכולים לנוע בחופשיות. ולבסוף, תחשבו על ידי מים שעולים מקומקום רותח. אי אפשר לתפוס אותם, והם מתפשטים בכל החדר. זהו מצב גז. החלקיקים שלהם רחוקים מאוד זה מזה ונעים במהירות. מה גורם לחומר לשנות את מצבו? התשובה היא טמפרטורה. טמפרטורה היא מדד לכמה חם או קר. כשאנחנו מחמים חומר, אנחנו נותנים לחלקיקים שלו יותר אנרגיה. הם מתחילים לנוע מהר יותר ומתרחקים זה מזה. לדוגמה, אם נחמם קרח, הוא יהפוך למים נוזלים. זה נקרא התכה. אם נמשיך לחמם את המים, הם יהפכו לאדים, כלומר לגז. זה נקרא אידוי. וכשאנחנו מקררים חומר, אנחנו לוקחים ממנו אנרגיה. החלקיקים מאטים ומתקרבים זה לזה. אדי מים חמים שפוגשים משטח קר הופכים שוב למים נוזלים. זה נקרא התהוות. ואם נקרר את המים מספיק, הם יקפאו ויהפכו שוב לקרח מוצק. זה נקרא קיפאון. אז זכרו, מוצק, נוזל וגז הם שלושת מצבי הצבירה. הטמפרטורה היא המפתח לשינוי ביניהם. הבנתם? נהדר.